אנחנו עם, כן, תערוכה. תערוכה חדשה. היום מושקע בכנסת תערוכה חדשה. יוצרים את המחר היום. שיבוש כזה של הזמנים, אבל זה דווקא טוב. כרזות שעוסקות בשלום, ועימנו מנכ"ל תנועת עם אחד, טל האריס, ערב טוב לך. שלום, תנועת כל אחד. מה? תנועת כל אחד, one voice. ומנכ"ל פרסום דבריף, נמרוד ניר. ערב טוב גם לך. טוב. טוב, עכשיו אנחנו שואלים אתכם, מהי התערוכה הזאת? קודם כל, מהי התערוכה הזאת? התערוכה הזאת זה למעשה שיא של קמפיין שעשינו בחודשים האחרונים, שבא ונותן לישראלים את ההזדמנות לקחת את הקול שלהם ולהעלות אותו בצורה של כותרת. איזה כותרת הם היו רוצים לראות בעתיד, במידה והמנהיגים כנגד כל הסיכויים, והיום הסיכויים נראה שעוד יותר פחתו, אבל כנגד כל הסיכויים הגיעו להסכם. אנחנו יודעים שהכותרות נשלטות על ידי קיצוניים ומעוצבות על ידי אותו אחד ששותה כוס תה עם נענה בבוקר ויורד טיל על גן ילדים או מנגב את החומוס בצהריים ושורף מסגד בגדה. צריכים לתת להם את השליטה בעתיד שלהם ולנסח כותרות. הכותרות הכי אהובות ואת התקווה ואת האנרגיות הטובות שהיו הם בעצם לקחנו, ואנחנו לא האמנו שזה יגיע לשם, לאירוע עם מאות אנשים בכנסת, שבעצם לקח הרבה כוחות מתונים מהכנסת מאוד דיבר אליהם, אותו חזון שמדבר על תקווה, אותו חזון שמדבר על מה אנחנו יכולים להרוויח מהתהליך המדיני, כי המון מדברים איתנו על מה אנחנו יכולים להפסיד ממנו, ושם אנחנו הצגנו 25 כותרות שהן היו ככה הכי טובות, הכי מעוררות השראה, ושוב באמת על מה אנחנו יכולים לקבל בעתיד מתהליך מדיני פורה, ולא רק מה אנחנו יכולים להפסיד ממנו. נמרוד, לקחתם בעצם כותרות של סלבס, מנסים לקבוע, לראות איך זה ייראה. אנחנו רואים מאחוריך, אגב... אז זה לא בדיוק סלב, אני חושב שההישג העצום של הקמפיין הזה, יש המון ביקורת על הדור שלנו שבעצם הוא לא מעורב, הוא מנותק מהפוליטיקה, שום דבר לא מעניין אותו, אפשר להוציא אותו מהפייסבוק, מהטוויטר וכו'. ובעצם כן הצלחנו לייצר מעורבות מאוד גבוהה בקרב הדור הצעיר, המיינסטרים, יצרנו בעצם קמפיין משולב שהתחיל בתור אפליקציה בפייסבוק, שבעצם אנשים צריכים לכתוב את הכותרת שלהם לעידן השלום. תודה גיא זוהר, תודה גיא זוהר, תודה גיא פינס, תסביר. בין השאר גם עשינו כל מיני אלמנטים, בין השאר עשינו גם כל מיני אלמנטים של גרילה, בגלל שהיה לנו תקציב מאוד צנוע ורצינו למקסם את הרעש, ובעצם בחרנו 150 מובילי דעה, פתחנו להם פרופיל פיקטיבי בפייסבוק, גם לך דן, גם לך רונן אם אני לא טועה. תבדקו את ההודעות שלכם מדי פעם, זה לא מנומס. ושלחנו לאותם אנשים בעצם הודעה מעצמם העתידי, שלום דן, מדבר דן מהעתיד, ביום ראשון תגיע לך חבילה למשרד, זה חשוב מאוד, זה העתיד שלנו. שלחנו לאותם 150 מובילי דעה עיתון של אותו יום, עטוף בעצם בכותר שאנחנו הכנו של ישראל מחר, ואנחנו מודים לאותם אנשים בתפקיד שלהם לקידום השלום, זה איזשהו משהו שיצר המון באז, ובאמת הגענו לעשרות אלפי... כנראה שנקבל את זה בעתיד, כי בהווה עדיין לא קיבלנו. יש שיבושים בדואר ישראל. אז זה אולי דואר ישראל יודע שזה יגיע בעתיד. בכל אופן, הכותרות, בואו אולי תביא כמה מהדוגמאות. מה הכותרות הבאמת אופטימיות שנניח שנחתם הסכם, מה הדברים המרכזיים שיעסיקו אותנו בעתיד? תראה, לצורך העניין הייתה כותרת אחת שדיברה על רכבת מישראל להודו, כותרת אחרת דיברה על חוק גיוס חובה שבעצם בוטל, כותרת אחרת של סילבן שלום דיברה על בעצם הכפלת שכר המורים בגלל הקיצוץ בביטחון. בעצם אנחנו רוצים לעורר את הלמה לפני המה. כולם מדברים על המה, יש המון יוזמות שלום שמנסות לדחוף אותם לצעדים כאלו ואחרים, ולפני הכל רצינו להוציא את הציבור, בייחוד את החבר'ה הצעירים מהאדישות, שיחשבו על העידן הזה של השלום, איזה דברים נפלאים אפשר להביא, ובאמת... הם לא באמת יוצאים מהאדישות, זאת אומרת, זה עדיין בסדר, אתם עשיתם את היוזמה הזאת, ושלחתם את המעטפות מהעתיד וכו', וגם את הפרופילים בטוויטר ובפייסבוק, אבל בסוף הצעירים, תשמעו, הייתה הפגנת השמאל, לא משנה מה חושבים, בעד או נגד, לא משנה, אבל הצליחו להוציא רק 20,000 לרחוב, אז אחד יגידו ש20,000 זה כל השמאל הישראלי, זה סברה אחת, ואחרים יגידו פשוט לאף אחד מהדור הזה, מהדור שלנו, לא אכפת. תראה, השאלה שמנחה אותנו תמיד זה, מה אדם שהוא מתון, רובנו לא אנשים אידיאולוגיים גדולים, אף פעם זה לא היה ככה, תמיד היה חוד חנית של אקטיביסטים, מה כל אחד מאיתנו יכול לעשות כדי לסיים את הסכסוך, והבקשות שלנו בדרך כלל הן לא צריכות להיות גדולות, אנחנו לא צריכים שאנשים ישבו וינענעו את הגדר, אנחנו לא תנועה כזאת, אנחנו אומרים לאנשים,
אנחנו נהיה השופר שלכם, אתם תשימו את השורה הזאת של הסטטוס שלך, שבדרך כלל מהדהדת בקרב 50 חברים, ואנחנו נדאג שהכותרת הכי משמעותית תגיע לכנסת, היא תגיע גם לפרלמנטים אחרים שאנחנו פועלים איתם, אנחנו נדאג שיבחינו בך. אבל מה למשל להיכתב בכותרות האלה? לא ניתן דוגמה. אני רואה כל הזמן שם תודה גבי גזית, תודה גיא פינס, תודה... הנה, מאחוריך אתה רואה את הכותרת שלי. מיליארדים זורמים הביתה. מיליארדים זורמים הביתה, פלסטין מתנתקת מהשקל ומאמצת מטבע עצמאי. היה רעיונות של לא צריך יותר גז מתשובה, לא צריך טובות מתשובה, אפשר להסתמך על גז מלבנון. בואו ניתן דוגמה לראות על פרסונה אחת, איך בעצם זה השפיע, איך בעצם למרות כל הדברים שאתה אומר הקשים, כן הצלחנו לחדור דרך המיינסטרים. יש בחור בשם ניר שום, הוא יחצן מסיבות תל אביבי, טיפוסי, שלא מעניין אותו שום דבר, הוא ראה איזושהי סוג של אפליקציה, סוף סוף משהו שמדבר אליו, הכניס כותרת, הפיץ לאלפי חברים שלו בפייסבוק, הם הצביעו עבור הכותרת שלו, הוא זכה בטופ 10, הפצנו את התמונה שלו עם הכותרת שלו בשילוט חוצות ברחבי תל אביב, הוא ראה באמת שהמסר שלו... מה הייתה הכותרת? הכותרת שלו היה 120 מובטלים. מכת האבטלה בירושלים גואה עם התמונה של המליאה ריקה, 120 מובטלים לצורך העניין, ובעצם הוא ראה את הקול שלו, את התמונות שלו, שבחיים פוליטיקה לא עניין אותו, מגיעים לכל הרחובות בתל אביב, והיום הוא הגיע לכנסת, וציפי לבני ראתה את הכותרת שהוא הכין, ושוחחה איתו על זה, והזוכה אנחנו מטיסים אותו למסע דיפלומטי, כלומר, אנחנו מממשים את הבטחת המותג להעצים את הקול המתון דרך זה, במקום לבוא לאנשים ולהגיד, יש פרטנר, אין פרטנר. מה זה מסע דיפלומטי? מסע דיפלומטי שולח. אני אסביר, בעצם יש לנו איזו תנועה שעובדת, וחשוב לציין, קמפיין מקביל גם פה וגם ברחבי העולם, כולל ברשות הפלסטינית, כדי להעצים את המתונים שם, ובעצם הכותרת הכי אהובה, זה שבן אדם שהלך בבתי קפה ואסף לייקים, אז אנחנו שולחים אותו מהכנסת, שהיום התחנה הראשונה שלו עם השדולה שהקמנו עם יואל חסון, ואנחנו ממשיכים בעצם ביחד איתו לבית הנבחרים הבריטי ובית הפרלמנט האירופי ועד לקונגרס בוושינגטון, בעצם כדי לעשות מעין מסע הרצליאני כזה, של לשווק את החזון של ישראלי מתון, שלא נתון לשיקויים קואליציוניים ולחצים מבית, והוא פשוט רוצה לשווק את הדבר הכי בסיסי, שאני חושב שאנשים פשוט שכחו, אנשים ככה ישר שואלים אותנו, מה אתם אומרים על פליטים, מה אתם אומרים לירושלים? אני חושב שהמחירים הם בסך הכל, וכל הסקרים כבר מלמדים על זה, ידועים, ואני בדיוק ישבתי עם העוזר של טוני בלר, הוא אומר, כל יום אני מקבל לתיבת דואר 5 הצעות שלא מפורטות לאיך ייראה סיום הסכסוך. באמת פחות כמה זה יעלה לנו ויותר מה אנחנו בכלל מרוויחים מזה. ואני חושב שהיה לנו את זה בתחילת שנות ה-90, היה לנו גם המון תמימות מגונה בדיעבד, שככה כל הצדדים צעקו הם לא נעשה פשרה לירושלים בשני בסדר, אוקיי, התבגרנו, התפכחנו, אבל אסור שנאבד את התקווה שלנו בדרך, זה לא יכול להיות שם של שיפוט בעיר, זה חייב להיות חלק משהו מהותי מהברירת מחדל הציונית, האנושית שלנו פה. אם מישהו לא יוצא לו במקרה להגיע לכנסת לראות את התערוכה, איפה הוא כן יכול לראות אותה? פייסבוק, טוויטר. תערוכה קודם כל רצה בפייסבוק, בטוויטר זה הבית הבסיסי שלנו, כל אחד, one voice. אנחנו גם ניקח אותה החוצה, בקמפוסים שאנחנו עובדים בהם, בגלריות, בכל מקום שאפשר יהיה להציג אותה. וזה רק יוזמה אחת. הפעילים שלנו זה בעצם הכוח המניע של התנועה, והם הולכים בעצם לשווק את אותו קול מתון בעוד אין ספור דרכים יצירתיות. וכן חשוב לי להגיד משהו לסיום, יש טענה שבאמת הדור שלנו, הצעיר, לא מעניין אותו וכו' וכו', מאוד מעניין אותו, הוא מאוד פעיל, הוא מאוד רוצה לתרום, כרגע לא יודעים איך לדבר איתו. וברגע שכן מדברים עליו בשפה שלו, כמו שבקמפיין הזה יצרנו, מצד אחד, לא רק הפגנות בכיכר ודברים שחיים באופליין, מצד שני, לא רק משהו שנגמר ומתחיל בתחרות לייקים, ברגע שכן עושים איזושהי אינטגרציה, מדברים עליו בשפה שלו, פוגשים אותו באזורים שלו, הוא מאוד מאוד פעיל והוא מאוד רוצה, והוא זה שישלוט במדינה הזאת בעוד 20 שנים, אז כדאי ללמוד איך לדבר איתו. תודה רבה חברים, בהצלחה עם התערוכה וכל הפעילויות האלה. תודה רבה. ג'און